ישנה מחלוקת. מצד אחד אומרים שהקדוש ברוך הוא עושה הכל. אני מאמין באמונה שלמה שהבורא יתברך עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. אוקיי, מצד שני, מה עם ההשתדלות שלנו? מסכה, ריחוק חברתי, קוראים לזה השתדלות. אז תחליט, או שהוא עושה הכל, אבל מה איתי? תקשיבו סיפור שיכול לשנות חיים. בבית של רב יחיאל מיכאל פיינשטיין, הבת שלו סבלה מאסטמה מאוד קשה, הייתה חייבת לא ונטולין, מכונת הנשמה, היו כמה בבית ליתר ביטחון. יום אחד היא חוטפת התקף קשה, מחפשים מכונת הנשמה ולא מוצאים, לא מוצאים! ולצערנו הרב, היא נפטרה. כשהם חזרו מהלוויה, הם מצאו 3 מכונות מתחת למיטה שלה. איפה השכל שלנו? איך לא ראינו? אדם במצב כזה הולך עם רגשות אשם, שנים אולי. עלה לנחם אותם הרב יעקב גלינסקי, זיכרונו לברכה. והוא אמר להם כך, נכון שיש מחלוקת, לכאורה אלוקים עושה הכל. אתה שני, מה איתי? זה מחולק לעתיד ולעבר. שימו לב טוב. לגבי העתיד, מה יהיה איתנו? זה תלוי בך. שים מסכה, ריחוק חברתי, תעשה כל מה שמשרד הבריאות או כל אחד מאיתנו, הרופא, האיש העסקים, אומר לך. מצד שני, לגבי העבר, בורא עולם עושה הכל. עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. אחרת, אנחנו נסתובב שנים, רגשות אשם, למה לא עשיתי ככה? אם לא הייתי עושה ככה, לא היה קורה ככה. יקיריי, זה נכון בכל שטח בחיים. עסקים, בריאות, הורים, לא משנה מה. היה מה שהיה. מה שקשור לעבר, זה הוא. מה שקשור לעתיד, זה אתה, אני וכולנו. שיהיה בהצלחה.